כשהזירה הימית בוערת, ורק בשבוע שעבר דווח על פעולה נועזת נוספת שיוחסה לשייטת 13, תקיפת ספינת מודיעין איראנית בלב ים סוף, מצלמות חדשות 13 קיבלו הצצה נדירה מאוד לבסיס הקומנדו הימי שבעתלית. איך עופרים נער בן 18 ללוחם שייטת? מהריצות בארבע לפנות בוקר ועד הטבילה בים הקפוא, עוד לפני זריחת השמש. ומה זה אומר לצאת למבצע חשאי נגד איראן בהתראה של כמה שעות בלבד? כך נראית מבפנים היחידה שרק לאחרונה קיבלה צלש מיוחד מהרמטכ"ל על שורה של פעולות אלומות כמו שאף פעם לא ראיתם. השייטת נחשפת, הפרויקט המיוחד של כתבנו לענייני צבא אור הלר, הנה. דיווח דרמטי מהדקות האחרונות, ספינה איראנית של משמרות המהפכה נפגעה בים סוף. מה זה מבצע של השייטת? כל מה שאתה רק יכול לדמיין ואולי גם קצת מעבר לזה. השבוע שוב פגיעה בספינה איראנית. איפה היית אתמול בשעה וחצי הבוקר? בשעה וחצי הבוקר, כאן. בוקר טוב לכל הגיבוש. שתי דקות כולם בחוץ. מעיל, מגבת, נשק. יאללה, קדימה, קדימה, לבוא. כשהגלים מתחזקים, החזקים מתגלים, קובע המשפט הוותיק שמשנן כל לוחם בשייטת 13. ארבע בבוקר, קר, חושך, אבל בבסיס אתלית, בקומנדו הימי, כבר עובדים קשה מאוד. אין אבנים, לראות מהאבנים. חמש שניות. השעה עכשיו 5:30 בבוקר, אנחנו בחוף אתלית, בתוך הגיבוש לשייטת 13. כולם פה חבר'ה שעברו כושר קרבי, רוצים שייטת, שייטת, שייטת. הזריחה מתחילה לעלות פה, וכאן מקדרים אותם על החוף עם אלונקות, עם ציוד, כדי לעבור את הגיבוש. 118 לקח מ-134. 121 לקח מ-122. מתחילים בין 6,000 ל-8,000 משאבים שרוצים להגיע לכאן, והם התקבלו 80 חבר'ה להגיע לשערי פתיחת המסלול. כן, הדרך להיות לוחם שייטת 13, שיום אחד יעשה פעולות נועזות ורחוקות ברחבי המזרח התיכון, שיפתחו כאן מהדורות חדשות, הדרך לשם מתחילה כאן, בגיבוש, בחול, בים, בקור. אתם מזורחת. התחלנו את הבוקר בשעה יחסית מוקדמת. הרבה אנשים הולכים פה במפרץ, ארבע בבוקר. רביעה רביעית, רביעה שלישית, רצים פה אני אתכם. תפקיד שלכם, אתם לשמור על המבנה. אז אלה חבר'ה שכמה זמן נמצאים? אלה חבר'ה שנמצאים עכשיו בשלב מתקדם. שזה אומר שכמה זמן הם כבר במסלול? הם במסלול עכשיו סדר גודל של שנה ושישה חודשים. שנה ושישה חודשים ועדיין לא עשו כלום, כן. כאן פעילות מבצעית. כאן פעילות מבצעית, עדיין לא עושים פעילות מבצעית, אבל... שנה וחצי השקעת בהם רק בהכשרה. נטו הכשרה. מעוד חודשיים, מבחינתנו הם כבר ערוכים ומוכנים להרבה מאוד סודרים שהם צפויים להם בעתיד. אז עוד חודשיים שנשמע בחדשות ש... והם? אנחנו לא יודעים מה שומעים בחדשות, אבל... איש לא שמע, איש לא ראה. אז מי שישרוד את הגיבוש והטירונות והאימונים והמסלול והטרטורים של יותר משנה וחצי יזכה להגשים את החלום, להיות לוחם בשייטת 13. חבר'ה חזקים מאוד, אבל כמו שאתה רואה אותם מעבר לזה, גם כל אחד יש לו פה יכולות למידה לא מובנות מאליו בכלל, והם יודעים לתת מענה לכל משימה שהם יידרשו אליהם, הם יודעים ללמוד מערכות חדשות, מודיעין ברמה מאוד מאוד אינטימית. והספינה יוצאים לים. כל דבר שאנחנו נצטרך להתמודד איתו, אנחנו יודעים בכל זירה, בכל זמן, בכל מקום. חדשות בלילה? אין להם זמן. אין להם זמן. אבל אלה הפרצופים שעומדים מאחורי כל מה שקורה פה. אלא שאת הפרצופים אנחנו לצערנו לא יכולים להראות לכם מסיבות מובנות. אנחנו מבקרים בבסיס השייטת באתלית יום אחרי הדיווחים הזרים על עוד פעולה נועזת של לוחמי השייטת. חרב סופון בין איראן וישראל תתוואלה. אחר הדי להג'מאת תערוד הספינה האיראניה סביז ללקסף. ככל שהתווך הימי ילך ויתעצם, אנחנו גם כיחידה נידרש ליותר. ואיפה שבסוף דורשים איתנו לבוא ולעשות, אנחנו באים ועושים. בסוף, ברוב המוחלט של האירועים, זה נשאר חשאי? ברוב המקרים, רב הנסתר על הגלוי. אז על פי הפרסומים, שייטת 13 ביצעה באחרונה עשרות מבצעים חשאיים נגד ספינות איראניות בים התיכון, בים האדום, בזירות נוספות, כנגד ספינות נשק וספינות נפט. כמה אתם עובדים קשה בימינו? אני חושב
חושב שקשה זה דבר יחסי, אבל בסוף, אם אני מסתכל על זה, אני חושב שאנחנו ממצים את הפוטנציאל. להוציא את המיטב זה להוציא הרבה מבצעים? להוציא את המיטב זה להוציא את המבצעים שצריך להוציא בצורה הכי מדויקת, מקצועית. זה מתחיל במודיעין על ספינה שיוצאת לעזורנו, ואז התארגנות מהירה למבצע, גם כשאין בידי הלוחמים את כל המודיעין האפשרי. ובעצם מתהפך שעון חול, וככל שאנחנו נביא את זה לידי מימוש בצורה יותר מהירה ואפקטיבית, ככה הסיכוי שלנו להצליח במשימה הוא גדל, עד כדי לפעמים לפספס, הרכבת נסעה ולא הצלחנו להיות מספיק רלוונטיים. זה גם קורה? זה גם קורה. זה מניח, זה מתסכל. כן, זה מייצר לא מעט תסכול. שמה זה אומר, משהו מגיע, שהיית צריכה לפעול, לא מצליחים לתפוס אותו והוא מגיע ליעדו, נגיד. כן, אבל הלא מצליחים זה תלוי גם פה, במגוון מאוד גדול של דברים. לפעמים המודיעין לא מספיק מדויק, לפעמים הטכנולוגיה קצה, לא מגיעה לבשלות ולא הספקנו לממש אותה. זה כרוך בימים ארוכים ארוכים בים, בשקט, בחשאיות גמורה. אתה רחוק מישראל וצריך לעבוד בהיזמל מנתחים, לא בפטיש כבד. איפה שצריך אותם, לפעמים לוקח זמן להגיע, לפעמים איפה שהם מגיעים צריך לשאות. יש דברים שלוקחים זמן. אם הפעולה מתגלה, לוחמי שייטת 13 יודעים היטב שעל הכתפיים שלהם יש אחריות שעלולה לסבך את כל המדינה. יש מחיר לטעות. והמחיר יכול להיות כבד. מה זה טעות עם נחשפים, למשל? לחשף, זה גם יכול להביא לידי אסקלציה כזו או אחרת מדינית. קרה לך? קרה לי שהייתי תחת אש, קרה לי יותר מפעם אחת. תחת אש על אדמת אויב? תחת אש. בתקופה האחרונה? אנחנו נעצור עם זה כאן, נראה לי. ביממה שהעברנו עם לוחמי השייטת בבסיס אטלית, מפקד השייטת, הקצין המוערך אלוף משנה ד' משום מה לא היה. כנראה היה עסוק מדי, במקום אחר. רק באחרונה קיבל ד' עבור השייטת תעודת הערכה מיוחדת מהרמטכ"ל אביב כוכבי על מה שהוגדר רצף מבצעים. ביום שבו על פי הפרסומים נפגעה הספינה האיראנית, ד' קודם לתת אלוף. התקופה האחרונה באמת מאופיינת בפעילות מאוד ענפה ומשמעותית. אני חושב שאלוף משנה ד' מוביל את היחידה בצורה יוצאת דופן. מה זו העשייה? אני חושב שהעשייה היא פשוט להיות במקום הנכון, בזמן הנכון, ולתת את הערך המוסף שאנחנו יודעים להביא. מה זה מבצע של השייטת? כל מה שאתה רק יכול לדמיין, ואולי גם קצת מעבר לזה, מהדברים שאנחנו מכירים ביהודה ושומרון, ועד למבצעים יהודיים בכל גזרה ובכל מקום שאליו אנחנו נדרשים. חבר'ה שלכם. חורף, קיץ, גשם, שלג. מה, בסוף זה המגרש הביתי שלנו, אם אתה רוצה להיות בזה טוב באמת, אתה צריך לחיות את זה, אתה צריך להרגיש את זה. איך המים? לוחמים. לוחמים? כמה? אפילו דבר מסעי בוקר. כלומר, עד למסוף וחזרה? כן, פעמיים. מה, זה עונש על משהו או...? לא, רוצים להשתפר. רוצים להיות הכי טובים. הם רוצים להשתפר. בעצם לכל צוות יש פה הסלחה נפרדת, יש את כל הציוד שמוכן לכל מיתר שאותו הוא יכול לפגוש באימונים. שמה יש לו פה? גם ציוד צלילה. יש לו ציוד צלילה ויש לו ציוד פשיטה ויש לו ציוד ליבשה. ובגד ים. בגד ים ספידו. בגד ים זה א' ב' של 4 בבוקר. מביך שאף יעד עוד לא נכבש. ככה מחדירים בהם מוטיבציה. ועד המבצע הבא הם מתאמנים, והמון, למשל בבריכה הענקית הזו שאין כמוה בארץ, עומק 4 מטרים. הבריכה היא מתקן אימונים שעוזר לנו מאוד להסתכל, לבחון ולראות האם אותם חבר'ה שאנחנו מכשירים יכולים אחר כך להגיע לים ולהתנהג שם בטבעיות. מעל הבריכה בנינו פה איזשהו מתקן. זה נראה קרקס. קרקס קשה מאוד. איך קוראים לזה? יש לכם את השם? קוראים לזה זביידר. זביידר. עד היום 7 לוחמים בסך הכל, יש אותו פה כבר משנת 2018, רק 7 לוחמים סיימו אותו מקצה לקצה. אתה יכול לעשות את זה? אתה יודע לעשות את זה? אני יכול איפשהו להגיע לאמצע. אנחנו בחלק התחתון של הבריכה, אנחנו נמצאים כמעט בעומק של 4 מטרים מתחת למים. המגרש הזה הוא מגרש משחקים, אפשר לקלוט פה כל מיני אלמנטים שמדמים לנו ריפים בחוץ ו... you name it, מה שאתה רוצה. מה, הם שעות פה מתחת למים? כן, בהחלט. בשלב הזה למעשה הם עוברים משלב של צלילה לשלב של עלייה לחוף בשביל שהם יוכלו להילחם. כשעדיין הם תמיד יכולים להתערב ולהפעיל את המכשיר, חזרה לצלול. אם הם נתקלים, הם יכולים לתת אש ומיד לעבור לצלילה ולהתפנות.
לא רק על הגוף והשרירים עובדים בשייטת 13, לקומנדו הימי יש גם פסיכולוג שמתמודד גם עם פחדים של הלוחמים. אני יכול להסתכל עליהם ולתת אינפוט למפקדים. אני יכול לפעמים לקחת חניך לשיחה ולעזור לו עם נקודות מסוימות כמו שיפור ביצועים. ואני בעצם מלווה את כל הפיקוד וההכשרה מההתחלה עד הסוף. מישהו אומר לך, אני פחד. לגיטימציה להביע פחד זה מאוד מאוד נכון. ומי שלא מפחד, שהוא לא בביזנס. ורגע לפני יום הזיכרון לחללי צה"ל שיחול השבוע, בשייטת לקחו החלטה לחסום את הכניסה לאודיטוריום התדריכים. כל מי שנכנס יהיה חייב לעבור כאן, בחדר ההנצחה, לחללי השייטת. גם לפני היציאה למבצע וגם אחרי, אנחנו תמיד עוברים דרך זה, רואים את הנופלים, זוכרים אותם. זה חלק ממצפן היחידה שראינו אותו קודם, חלק מהמורשת שלנו וחלק מהמקום שלנו רגע ככל אחד לעצמו וככוח, לשמור על הצניעות, על הענווה. שאלת קודם איך אתה מרגיש אחרי תחושת הצלחה כזאת? אני תמיד אומר חיוך קטן על השפתיים. חיוך קטן על השפתיים ומבט קדימה להמשך, להשאיר מבט אל האופק, אל האתגרים.